צורפות? זה תחום מאוד קרוב אחד לשני, אבל זה טיפה שונה, כן? תכשיטנות זה למעשה לקחת דברים מוכנים ולחבר ביניהם. לקחת חלקים מוכנים ולחבר ביניהם. צורפות למעשה זה מילה מאוד מיוחדת בעברית. צורפות למעשה זה לצרף. זה לצרף ידע, זה לצרף חומרים, זה לצרף טכניקות, לצרף עבודה שאתה עושה. צורפות למעשה זה לעבוד בידיים. זה לעבוד בידיים, לייצר בעצמך את החלקים שאתה רוצה, לייצר בעצמך את ההלחמות, לעשות את הדברים, את החלום שאתה רוצה עד הסוף. כי אתה לא מוגבל, בצורפות אתה יכול להגיע לכל דבר ולכל רעיון שאתה רוצה. זאת אומרת, אם אני מבין, הרעיון העיקרי או ההבדל העיקרי הוא שבתכשיטים אנחנו לוקחים דברים מוכנים, ובצורפות אני מכין את חומרי הגלם שמהם משתמשים בתכשיטנות? גם את החומרי גלם וגם את המוצרים עצמם. איזה מוצרים למשל? איזה מוצרים? זה יכול להיות... טבעות, עליונים, אני מכין, אני צורף את הדברים, מה זאת אומרת, אני לא לוקח משהו מוכן, אני מכין אותו מאפס. זאת אומרת, אם אני מקבל פלטה שטוחה, אני עם הכלים משתמש עם זה והופך את זה לתכשיט. זאת אומרת, לאלמנט, משהו שאני לא יכול לעשות בתכשיטנות, בתכשיטנות אני לוקח ארוזים, אני לוקח אלמנטים קיימים ומרכיב אותו לתכשיט חדש, שזה גם מגניב ויפה, אבל זה שונה בעשייה שלו. הבנתי. בצורפות למעשה אתה יכול לקחת, נגיד אני רוצה עכשיו להכין טבעת מזהב 14 קראט. אז אני יכול לקחת את הזהב הטהור, ולערבב אותו עם עוד חומרים, להתיך אותו ביחד וליצור פלטה של זהב 14 קראט, אדום, לבן או צהוב, ועליה לעבוד. עליה להכין את התכשיט, להכין טבעת או whatever. אני יכול למעשה כל דבר להכין דרך הטכניקה הזאת.